כמה אתה היום? 23. וכמה אתה? 35. אה. אני שילמתי מחיר ליופי כשהייתי קטן, ולי תמיד יהיה קלו בדבר הזה. Jagaya hein die Welt von ma Oves durch ein Schoden, als von Menachem. נכנסתי לעולם חרדי ממש ממש כאנוס, אבל אני התחלתי בגיל 20, יצאתי. In du, mit mir, in er hat gewollt, zwei Gefühlen, die Plätze von den Verbrechen. Noch die Männer. Noch die Männer? Ja. ידעתי את זה כי גם אני עברתי דברים, אז... גם אני. גם אני. זה הפשטות. אז גוון דו? ויד פסגוון? פסיגו. מה, מה, מה היה בעוד פעם? מה קרה אחרי עשר שנים, מה? אז אני רק רוצה להשלים וזהו. אינג'ט קינדה, לשיינן הזו ואוי טוב מגיש, גיינן טפונס.